היום אני רוצה להכיר לכם פיצ'ר חדש שנוסף לאפליקציית מי. אפליקציית מי זה האפליקציה המובילה לזיהוי שיחות, וזאת גם האפליקציה שמראה לכם איך שמרו אתכם או באיזה שם שמרו אתכם. אבל עכשיו נוסף להם גם פיצ'ר חדש ממש טוב שנקרא מי לעסקים. וכדי להפעיל אותו אתם צריכים להיכנס לאפליקציית מי, ואז תיכנסו למטה איפה שרשום לכם פרופיל, ואיפה שרשום פרופיל משתמש רגיל תלחצו על זה ותשנו את זה לעבור לפרופיל עסקי, ואז תסמנו וי ותלחצו על הפוך לפרופיל עסקי. ואז יש לכם תהליך הרשמה קצר שאתם צריכים לרשום את השם שלכם, או אם יש לכם, אתם יודעים, שם של עסק, אז תרשמו את השם שלו, וגם תשימו תמונת פרופיל וסרטון שמתאר ומראה את העסק שלכם, ויש לכם גם אפשרות לרשום את האתר שלכם, וגם לרשום את השעות פתיחה שלכם, ואיפה העסק שלכם ממוקם, במפה שככה אנשים יוכלו לראות איפה הוא נמצא, ועכשיו כל פעם שתתקשרו למישהו, הוא יוכל לראות את הפרטים האלה, וממש לראות את הפרופיל שלכם עם כל הפרטים של העסק שלכם. יש אפשרות גם להשאיר ביקורות ולראות את השעות פעילות, ממש את כל הפרטים של העסק שלכם, שככה שכל שיחת טלפון שאתם עושים, אתם מקבלים בעצם לקוח פוטנציאלי, כי הוא רואה את כל הפרטים שלכם. עכשיו עוד יתרון מעולה שזה גם יוצר לכם אתר אינטרנט. כדי לראות את הכתובת של האתר אתם פשוט נכנסים לפרופיל שלכם, לוחצים למעלה מצד שמאל על השיתוף, וזה האתר שלכם, זה הכתובת שלו. אתם יכולים לשתף אותו עם כל אחד, אז אם אתם בעלי עסק או נותני שירות זה משהו שהוא לפי דעתי חובה בשבילכם, כי זה ממש כמו תעודת זהות של העסק שלכם, שכל שיחת טלפון הם יראו את כל הפרטים שלכם מהבן אדם שהתקשרתם אליו, וזה ממש הופך אותו ללקוח פוטנציאלי, וגם זה יוצר לכם אתר אינטרנט בחינם, שתוכלו לשתף אותו בכל מקום. האפליקציה זמינה גם לאנדרואיד וגם לאייפון, וזה גם בחינם. מה שבכלל הופך את זה לחובה, זה תהליך ממש קצר של כמה דקות, וזה הכל. יש לכם את הפרופיל עסקי, שכל פעם שתתקשרו למישהו, הוא יוכל לראות כל הפרטים של העסק שלכם, וליצור אתכם קשר. אז כך שכל מי שאתם מתקשרים אליו יכול להפוך ללקוח פוטנציאלי, וגם זה יוצר לכם אתר אינטרנט בחינם, אז כך שאין לכם מה להפסיד, פשוט תיכנסו לאפליקציית מי ותפעילו את הפרופיל העסקי.